אני דפדף בספר הזה, ואני מבקש מכם לנסות להתמקד על מילה אחת. מוכנים? יש לכם מילה בראש? מעולה. אם כן, שדרו אותה למסך. ואם זה עבד, כולכם כנראה חושבים על המילה הערכה. מצדק? אם כן, תעשו לייק עכשיו לסרטון הזה, ואם אתם רוצים ללמוד בעצמכם איך עושים את זה, אז אתם יכולים. די פשוט, זה עובד עם כל ספר, כל עוד הוא מקריחה רכה. כן, אם זה קריחה קשה, זה לא יעבוד לכם. מה שעשיתי, זה קיפלתי את שני העמודים שקדמו למילה הזאת. אם המילה הערכה מופיעה בעמוד 171, קיפלתי את העמוד הזה, וגם קיפלתי את עמוד 168. שימו לב שאתם מדפדפים מספיק מהר, שלא יוכלו להבין את המילים שהם רצות בספר, אבל מספיק לאט כדי שיהיה הפרדה של חצי שנייה בעמוד שאתם קופים את המילה בו. זאת אומרת, זה צריך לראות משהו כזה. ראיתם את זה? דפדוף מהר בהתחלה, עצירה קצרה, דפדוף מהר בסוף. הדבר הזה יותר את האשליה שהוא ראה את כל המילים בספר, שהוא יכול לבחור איזה מילה שהוא רוצה, ובסוף הוא יתמקד על מילה אחת, המילה שאתם קפיתם עליו.